פרק ל"ט. בעת ההיא שלח מרודך בלעדן בן בלעדן מלך בבל ספרים ומנחה אל חזקיהו, וישמע כי חלה ויחזק. וישמח עליהם חזקיהו, ויראם את בית נכותו, את הכסף ואת הזהב ואת הבשמים ואת השמן הטוב ואת כל בית כליו ואת כל אשר נמצא באוצרותיו. לא היה דבר אשר לא הרעם חזקיהו בביתו ובכל ממשלתו. ויבוא ישעיהו הנביא אל המלך חזקיהו ויאמר אליו, מה אמרו האנשים האלה ומאין יבואו אליך? ויאמר חזקיהו, מארץ רחוקה באו אלי מבבל. ויאמר, מה ראו בביתך? ויאמר חזקיהו, את כל אשר בביתי ראו, לא היה דבר אשר לא הראיתים באוצרותי. ויאמר ישעיהו אל חזקיהו, שמע דבר אדוני צבאות, הנה ימים באים, ונישא כל אשר בביתך, ואשר עצרו אבותיך עד היום הזה בבל. לא יוותר דבר, אמר אדוני. ומבניך אשר יצאו ממך, אשר תוליד, ייקחו, והיו סריסים בהיכל מלך בבל. ויאמר חזקיהו אל ישעיהו, טוב דבר אדוני אשר דיברת. ויאמר, כי יהיה שלום ואמת בימי.